הנקודה העיקרית היא ככה, כשאנחנו טסים במטוס, אז הרי הדלת עולה בהתחלה, כאילו, hello everybody, מייל על, ואנחנו שמחים לארח אתכם במטוס שלנו, ואם התחלת אתם הוראות ביטחון, במידה וחס לנו קורה משהו, וכן הלאה, זה היציאות חירום שלנו, שלנו שיש יציאות חירום, שלוש מצד זה, שלנו קצת זה. ואז מגיע הקטע של מסכות חמצן, ובמסכות חמצן מסבירים לך שבמידה ואתה טס עם ילד, אז ייפתח לך מלמעלה, ואתה צריך לקחת ולשים למי קודם? לילד או לך? נכון, שהוא, יאללה. סתם, חס ושלום. מה זה הדבר הזה? מה זה האגואיסט? מה, אני דואג לעצמי קודם? כאילו מה, הוא... אם חס ושלום המטוס באמת צולל, אז יש לך בערך 3 שניות לפני שאתה תאבד את ההכרה שלך, חמצן וכדומה. ואם לא תעזור לעצמך, אתה לא תוכל לעזור לאף אחד אחרי זה. אז אם אתה רוצה שיהיה לך סיכוי לעזור למישהו, אתה חייב קודם כל לעזור לעצמך. קודם כל. וזה כלל החיים. זה כלל החיים. קודם כל, אתה חייב לעזור לעצמך, ואחרי זה לכל העולם. עכשיו, אני לא מזלזל בכל העולם, אבל אם אני לא אעזור לעצמי, אני גם בשלב מסוים לא יכול לעזור לאף אחד. ולכן אנחנו ננסה לעזור לעצמנו היום, בתחום מעניין, תחום שמן הסתם נוגע לכל אחד מאיתנו. בסדר, רק את מבט מים קטן, ישר הדורים. יש פרשת שלח. פרשת שלח זה הפרשה של המרגלים כאשר עם ישראל בא להיכנס לארץ, ולמרות שאלוקים מבטיח להם ארץ זבת חלב ודבש, כאילו בואו מפנק אתכם, הם אומרים חכה שנייה דגה, תן לנו לשלוח איזה 12 חבר'ה, לקלוט העניינים ונחזור. והם שולחים 12 חבר'ה כאשר באמת הם אנשים גדולים, אנשים צדיקים, אבל הם הגיעו לארץ ישראל ויראו דברים מוזרים, מוזרים לפחות לפי הציפייה שלהם, הם יראו מגפה. אנשים קוברים את המתים שלהם, וכמובן שאני יכול לראות את זה לפחות בשתי אפשרויות, הם קוראים לזה ארץ אוכלת יושביה, וואו, תראה איזה בלגן, איזה מגפות. אלוקים עשה את זה בכוונה כדי להסיח את הדעת מהם, הם המרגלים. אז כבכל הוא נתן להם, תתעסקו עם משהו אחר, כדי שלא ישימו לב שהם מסתובבים בארץ. אבל הם פרשו את זה כדבר שלילי. ולאחר מכן הם אומרים משפט, פסוק, שעליו אנחנו נדבר, והם אומרים ככה, ושם ראינו את הנפילים בני הענק. ראינו שם חבר'ה אחי, וואו, מגדל שלום. פעם זה היה, כאילו. מגדל שלום. ונהי בעינינו כחגבים, היינו בעינינו כמו חגבים, וכן היינו בעיניהם, וגם הם ראו אותנו כחגבים. אוקיי? מה זה ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם? פירוש הדבר כך, מאוד פשוט. אם אתה רואה את עצמך כחגב, גם אחרים יראו אותך כחגב. ואתה צריך לשאול את עצמך, איך אתה רואה את עצמך? האם אני רואה את עצמי כאדם שראוי להצלחה, ראוי לאהבה, ראוי לדברים טובים בחיים? או שאני מרגיש שאני לא שווה שום דבר, לא מגיע לי כלום, הרב, תאמין לי, אני על הפנים. מה הרמה של הערך העצמי שלך, של הדימוי העצמי או הביטחון העצמי שלך? זה נקודה מאוד מאוד חשובה, כי תבינו, הרמה של הערך העצמי שלנו תקבע את רמת, נקרא לזה המטרות שאנחנו נציב בפנינו. כי אם הערך העצמי שלי נמוך, אני לא חושב שאני יכול להגיע למשהו. אם אני לא חושב שאני אגיע למשהו, אני לא אציב בפניי מטרות של משהו. אז מה אני אציב בפניי במקרה הטוב? אולי מטרות מאוד נמוכות, אם בכלל. ואז זה לא יספק אותי, ואז מלא אני ארגיש מתוסכל, אני ארגיש שלא טוב לי עם עצמי, לא טוב לי עם עצמי, אז גם לא יהיה לי טוב עם אחרים, אני אריב עם אחרים, לא יהיה לי חברים, והנה בבקשה, העולם המגעיל הזה, תאמין לי. אז המנוע, המנוע להצלחה היום בחיים, זה ערך עצמי גבוה. עכשיו, שנבין ערך עצמי גבוה, יש ספר של נתניאל ברנדן, שמדבר על ערך עצמי, והוא מבדיל שם הבדלה מאוד מעניינת בין גאווה לערך עצמי גבוה. האם זה שניהם אותו דבר? אומר לא. גאווה זה משהו יחסי. אני לעומת אחרים. האם אני יותר טוב מהם? אני הרבה יותר עשיר, גבוה, יפה וכדומה, ביחס אליהם. ערך עצמי זה לא קשור לאף אחד. זה גם אם אני על אי בודד, איך אני מרגיש כלפי עצמי. האם אני אוהב את עצמי או שאני לא אוהב את עצמי? האם אני החבר של עצמי או השונא של עצמי? ותבינו שהדבר הזה יקבע את האיכות חיים שלי, ולא רק את האיכות חיים שלי, זה אני אומר הרבה פעמים ותזכרו את זה, כל מי שנשוי או לא נשוי אפילו, האיכות חיים שלך תשפיע על האיכות חיים של הסובבים אותך. אישה שלא טוב לה בבית, להבדיל, גבר שלא טוב לה בבית, ישפיע. אז גם לאישה כבר לא יהיה טוב, או לבעלה לא יהיה טוב, לילדים לא יהיה טוב, הכל סובב סביב העמודים של הבית, בדרך כלל זה אבא ואמא,
ובכלל כל אחד מאיתנו צריך לקחת אחריות, גם את הילד, ואת הילד שלא טוב לך בבית, אתה מסתובב כמו איזה טן פצוע ונושך כל הזמן, זה מה זה כיף להיות איתך, פשוט כיף, כיף, בתור הורים, ממש נחת, נחת, בוא נמשיך לפרנס אותך, יא אוכל חינם. לא, תבין, יא, תפל בעצמך, לך תזכיר דירה, לך תעשה מצחו משהו, לא, תבין, כמו איזה גרוטה בבית אבות, ולמוד שהוא בן 25. אבל הנקודה העיקרית מבחינתנו, זה נקודה מאוד חשובה, סתם להבין שהערך העצמי, עכשיו זה, צריך להבין אותו, כן, לא, אני לא כועס עליו. מן הסתם הערך העצמי שלו נמוך, ומן הסתם הוא כועס על עצמו, והוא לא מסיק שנובע בחיים, לפחות מה שהוא רוצה, וככה זה סיבוב, סיבוב, שאנחנו עושים סביב עצמנו, אנחנו צריכים עוד איך לצאת מזה. לכן זה מה שאנחנו עושה היום, נלמד איך לחבר לעצמנו את המסכות חמצן, ולהחיות את עצמנו. לא לעוף על עצמנו, להחיות את עצמנו. אל תחשוב שאתה אלוקים, מה שנקרא, אה? האחד שיקור כזה בא לשני רבנים, אתם יודעים שאני אלוקים? אני אגיד, אוהבים אותך, אבל טעפת גבוה מדי, אחי. בוא נראה לכם. לקחתם לזה פאב, והוא נכנס לפאב, הברמן רואה אותו, אלוקים אדירים, עוד פעם הוא הגיע. אתם רואים? אתם רואים? אז מה אני אומר? אז אל תעוף על עצמך, אבל כן אני רוצה לראות עצמי באורך נכון, וננסה להבין היום מה קובע את הערך העצמי שלי. איך אני מדרג אותו? בעיקר על ידי שני דברים. האחד, הפער בין מה שאני אמור להיות, מה שאני חושב שאני אמור להיות, מה שאני רוצה להיות, לבין מה שאני חושב שאני בפועל. קודם כל, כל אחד מאיתנו, יש לו איזשהו ציפיות מעצמו. מה הוא אמור לעשות, מה הוא אמור להצליח, אבל איך שהוא רואה את זה, תשימו לב טוב, הערך העצמי לא נקבע על ידי אחרים. יכול להיות שאנשים מאוד מעריכים אותך. יכול להיות שאנשים חושבים אותך כי אתה באמת מצליחן. אבל אם אתה הצבת לעצמך איזשהו אני רצוי כזה, ואתה לא שמה, אז אתה מרגיש על הפנים אם הפער הזה הוא גדול. זאת אומרת, אם עכשיו אדם, לא משנה, טס לחול, והוא בארצות הברית מחכה, אתה יודע, לפרוץ ולכבוש עולם, וחבר'ה חושבים שהוא די מצליחן, אבל מבחינתו הרצוי שלו זה הרבה יותר, אז הפער הוא גדול, הוא ירגיש על הפנים. למרות שאנשים מקנים בו, יש הרבה כאלה, למשל סלאבריטיז, סלאבריטיז, שאנשים מבחוץ מסתכלים עליהם כאילו מה זה בערגה, יו, יו, אבל הם עצמם מאוד חושבים את עצמם עם ערך עצמי נמוך. ואתה, מה? אתה? כאילו, אתה הכי מפורסם שבעולם, מה שנקרא, אנשים כאילו מתים כאילו להיות אפר לרגליך, אסקופה נדרסת, דרוך עליי, אחי, דרוך, זכות. לא, מה זה, יש צעדים כאלה שלא, תן לי זה, סוליה של נעל. אבל הם חושבים את עצמם כלא שווים, כי יש להם איזשהו אני רצוי, איך אני אמור להתנהג? איך אני אמור להיות? מה אני אמור לעשות? ואני לא שם, אז הפער בין האני הרצוי לאני המצוי קובע לי את הערך העצמי שלי. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, זה איך אני מסתכל על ההתמודדות שלי עם מה שהחיים זורקים עליי. כל אחד מאיתנו החיים זורקים על הדברים, מה שנקרא. כל הזמן אלוקים זורק עלינו דברים. אפ, אפ! עכשיו, אם אתה מצליח להתמודד עם מה שאלוקים זורק עליך, יש לך ערך עצמי גבוה, אתה מרגיש מה? תקשיב, אני מצליח להתמודד. אם התמודדתי עם זה, התמודדתי עם זה, אתה מרגיש טוב עם עצמך. מה קורה אם אתה מרגיש שאתה לא מצליח להתמודד? וזה שובר אותך, וזה מרסק אותך, ופה אתה לא מצליח. אז אתה מתחיל להרגיש, אני לא שווה שום דבר. עכשיו שוב, זה בעיניים שלנו, תזכרו את זה תמיד. יכול להיות שאנשים אחרים חושבים שאתה ממש מתמודד יפה, וכל הכבוד לך, ומעריצים אותך. אבל כרגע אנחנו מדברים רק על עצמנו. והשאלה איך אנחנו מסתכלים על עצמנו, ואיך אנחנו באמת מטפלים בזה, אז כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו. אז בואו נתחיל. נקודה ראשונה. אמרנו שלמעשה, איך שאדם רואה את עצמו, בין הרצוי למצוי. עכשיו, אני אתן לכם משפט, תזכרו אותו. סבלנות זה לסמוך על הטיימינג של בורא עולם. סבלנות זה לסמוך על התזמון של בורא עולם. כי כל אחד מאיתנו רוצה לפרוח, להצליח, שדברים יסתדרו לו כמו שהוא רוצה. אבל מתי זה יקרה? אלוקים יחליט, אתה מבין? לא יעזור לך מה שאתה... תנסה לעשות מה שאתה רוצה. מה שאלוקים יחליט בסופו של דבר זה מה שיקרה. וזה יכול לקרות במצב שאתה הכי פחות חשבת. סיפר לי מישהו שהוא עובד בתור מלצר, והוא צריך את הכסף. והוא יום אחד קם בבוקר, חולה גמור, למה עובד עד הלילה, קם בבוקר, מרוסק. הוא אומר, אספתי את עצמי, בבית המחרב לא היה לי כוח, אספתי, הלכתי לעבודה, הוא הגיע לעבודה ב8:30 מסירות נפש. הוא התחיל לארגן את הכיסאות, מה שצריך לקטרינג וזה, וב3 פיתרו אותו. לא בגלל שהוא לא עובד טוב, כבר מזמן חשבו על זה, פשוט הודיעו לו את זה עכשיו. הוא אומר, הרב, תחשוב, אחרי שאני השקעתי, ובאתי, והתאמצתי, כמו סתירת לכי, לך הביתה. אמרתי, יאללה, הכל משמיים, יאללה, תאמין, לא עושה את הפרנסה שלהם. אלוקים מפרנס. נכנס לאוטו, נסע הביתה, בדרך קיבל פנצ'ר. עכשיו, גם אלוקים, אבל חכה שנייה, זה too much. קיבל פאנצ'ר, עצר בצד, להחליף את הגלגל.
הוא בא להחליף את הגלגל, הרזרבי גם מפונצ'ר. מה עם אלוקים? לא יודע, אני כבר, יש לי שאלות באמונה כבר עליו, תאמין לי. לא, אתה מבין, זה בא לפעמים, בא, ואתה אומר, רגע. לא, זו הרגשה מגעילה, עכשיו, אתה שם את הצהוב הזה, אתה יודע, זה כמו חליפה של משוגעים כזאת. חבר'ה, הנה אני פה, אתה מבין, אתה כבר בא לך שזה בסעי תיקח אותך כבר, חס ושלום, אבל אתה יודע, אני לא יודע, אני מוריד את זה. ואז אתה אומר, מה אני עושה עכשיו, מה, אני גרר, וזה ים בכסף, עדיף לקחת את הגלגל הרזרבי, וכולך מתלכלך איתו, אני אקח את איזה פנצ'ריה, ואני אחזור, יותר זול, גרר, יקרא אותי עכשיו. אז הוא עצר טרמפים. עצר טרמפים, עצר לו איזה BMW, ככה אמר, מחפת לי איזה רכב, הוא אמר לי, BMW חדשה כזאת, עצר לי הרב. וכזה, הוא לא רצה להחליך, לא יותר הוא בא מלוכלך כזה, זה. אז הוא נכנס לBMW ונסו, ובדרך התחילו לדבר ככה. ווואה, מצאנו חן אחד בין השני, והוא בא לBMW, יש לו מסעדה. ובדיוק מחפש עובד. והרב, הוא קיבל אותי לעבודה. מחר נתחיל לעבוד. תראה איזה קטע. מחר נתחיל לעבוד. תראה איזה יופי. והוא אמר לו משפט שאהבתי אותו, אמר לי, דלת אחת נסגרת, דלת שנייה נפתחת. ככה זה כלל. סגרו לך דלת בפנים, חכה, חכה. נכון שזה לא ישר, כי זה לא כאילו דלת במסבעות, אתה יודע. הלוואי. לוקח זמן עד שנפתח דלת חדשה. בעזרת השם זה קורה. ולכן כשנדבר על אני רצוי מול אני מצוי, בואו נקרא לכם משהו שיש אחד מהאדמו"רים של גור, זה השפת אמת, זה הספר שלו. הוא כותב שכל מה שאנחנו פה בחיים זה בשביל הקשיים. אני אקרא לכם. מביא את זה גם על פרשת שלח, אל תראו את עם הארץ כי לחמנו הם. ככה אמרו יהושע וכלב, ניסו כאילו לעודד את העם, אמרו כאילו מה אתם מפחדים, אל תראו את עם הארץ, אנחנו אוכלים אותם כמו לחם, לחמניות אחי, לחמנו הם, בקטנה. אז הוא אומר ככה, הוא אומר כזה דבר, כי קיום נפשות בני ישראל בעולם הזה, הוא רק על ידי ההסתר שיש בעולם. כל הקיום שלנו, תבין, כל מה שאתה פה בעולם הזה, זה רק בגלל ההסתר שיש, תכף נסביר מה הכוונה. וצריכים לתקן, והעשייה היא על ידי זה יש קיום בעולם הזה. לכן כשתיקן הכל, הולך לעולמו. תבין את הכלל ביהדות. אם אתה פה, יש לך מה לתקן. עכשיו, לתקן זה לא הדבר הכי כיפי, כאילו, תבין, אתה לא בא לך הזה. זה קשיים, זה לא נעים, זה... קוראים לזה בשביל לחוב תיקונים, אחי הרב, אני מביא תיקונים, הרב. מה זה תיקונים? קשיים. אם אין לך קשיים, או סיימת את הכל, זהו, אתה הולך, ביי, להתראות. לכן תשמעו צדיקים גדולים שנפטרו בקיצור שנים. כל מיני אנשים ענקיים, כמו הארי הקדוש, נפטר בגיל 38. מה זה? ילד מה שנקרא. הרמה, הרבים עושה איש ריליס, גם 36. אנשים שנפטרו בגילאים צעירים, לא בגלל איזה משהו טרגי, פשוט נפטרו. סיימו את התיקון שלהם, זהו, נגמר. הביתה, שלום לישראל. אין לך עניין להישאר פה כאילו. אולי נשאר פה בכל זאת? לא, סיימת את הלימודים, לך. לא. אנחנו לא מסתכלים לזה ככה, אנחנו רוצים להישאר כמה שאפשר, אתה יודע. אתה מסביר לנו בשביל מה? אז כאילו בסוף נקרא לכם מכתב באמת על זקנה. מה זה מפחיד? זה אחד הדברים שמחזקים אותי לראות באמת שעל פי היהדות, אם התכלית היה הגוף הזה, אם זה התכלית, אז הוא אמור להשתבח עם הזמן. אם זה התכלית, אז היא אמורה להזיק אותי לאורך זמן. צערי נורא, בשלב מסוים זה מתחיל כאילו... אתה יודע, הנשמה הפנימית חיה. אבל הגוף כאילו, רגע, חכו לי. כמו זה עם בלה ופינוקיו, חכה לי. מכיר את זה? ככה אתה מרגיש לפעמים, כאילו הגוף, בוא איתי כבר, נו, נודניק. טוב, אז הוא אומר ככה, אז הוא אומר, לכן כשתיקן הכל הולך לעולמו, נמצא שאין לאדם למאוס ברוב היגיעות שעוברים עליו בעולם הזה. אל תמאס בזה, כי תבין, בשביל זה באת. וכן, כי עניין זה שמעתי כתוב, לחמנו הם כשר צילם. מה זה שר צילם? הוא אומר, כי כל הקשיים בחיים הם רק דמיון, כמו הצל. יש צל, צל יכול להיות מאוד מפחיד. אתם זוכרים שאנחנו היינו ילדים, היינו עושים כאילו כאלה דברים, אתם מכירים את זה? כאילו על הקיר ורואים כזה טייש, לא טייש, כאילו במבי, אני לא יודע כמו זה. הצל נראה מאוד אמיתי. צל יכול להיות גם מפחיד, צל יכול להיות חמוד, יונה, כן, יש כל מיני דברים כאלה שלמדנו פעם. צל נראה אמיתי. כל הקשיים בחיים הם בגדול כמו צל. מה זאת אומרת כמו צל? א', צל עובר, הכל עובר בחיים. בית, אני אומר את זה מכיוון שלפעמים הצל נראה מאוד מאוד גדול, בעיקר שאנחנו מתרחקים ממנו. מתי הצל גדל? כשאני מתרחק ממנו, אני חושב שזה מקום, גוף תאורה מסוים, אני מתרחק, אז הצל שלי גדל. כשאני מתקרב, הוא קטן. ככה פעם דיברנו על זה, כל העניין של מחשבות או חרדות או דברים כאלה. ככל שאני בורח מהם, אני בורח מהקשיים, אני בורח מהחרדות, אני בורח מההתמודדויות. זה רק גדל לי.
זה רק נראה לי יותר עוצמתי, יותר מפחיד, יותר תיק, כאילו, אפילו משהו קטן. תבדקו אם יש לך משהו קטן שרובץ עליכם, שאתם צריכים לעשות. ואתה דוחה את זה. אין לי כוח. מחר, בלי נדר. זה נהיה גדול. עד שכזה, זה כאילו, אין לי כוח, אחי, תגומר אותי. דבר קטן, אתה בחמש דקות, תעשה את זה. רק שנייה. ככל שאתה מתרחק מזה, זה גדל, זה גדל, ככה גם הצל. אז כל הקשיים שלנו בחיים, עדיף להתמודד איתם. תתקרב אליהם, מה שנקרא. אל תפחד, אל תברח. תתמודד איתם ואתה תראה שאתה מסוגל להתמודד הרבה יותר טוב מה שאתה חושב. וזה הרעיון שכביכול, הדבר השני, שהקדוש ברוך הוא זורק לנו דברים. פעם דיברנו שלמה זורקים על חתן סוכריות, נכון? למה זורקים על חתן סוכריות? למה? לא הרב. תזרקו עליו טיטולים, אני לא יודע מה. שיהיה מוכן, הנה, קבל, זה מה שאתה יכול עוד כמה שנים. למה זורקים סוכריות על חתן? אז יש פה שני מהלכים. א', רוצים להסביר לו, סוכריות זה שפע כאילו, ובפרט אנשים זורקות בדרך כלל. הגברים הם אלימים מדי, הם יזרקו, יהיה פה פצועים, פצועים קשה. סתם, אבל יש עניין שאנשים יזרקו באמת. למה אנשים זורקות? מכיוון רוצים ללמד את החתן, תדע לך, כל השפע שלך בבית, בזכות אשתך. אותך אני אוהב, אבל כל הזכות הוא בזכות אשתך. אני אקרא לכם, ככה כתוב בגמרא. אמר רבי חלבו, אחד מהאמוראים, לעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו, שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו. עכשיו, תפיסי גובה, כאילו... עכשיו, הערך עצמי שלי גבוה. תקשיב, תקשיב מה שהרב אומר. שנייה, הרב מצלם אותך, תגיד זה עוד פעם שנייה. בוואטסאפ. אין הברכה מצויה בביתו של האדם, אלא בשביל אשתו, שנאמר אצל אברהם אבינו, ולאברהם היטיב בעבורה. ולאברהם היטיב בעבורה, בזכותה. אז לכן זורקים עליו סוכריות, מעזרת נשים, תדע לך, הנה זה אנחנו. יפה. זה מה שאמר אחד המאורים הרבה לתושבי מחוזה, רובה קראו לו, תכבדו את הנשים שלכם בשביל שתתעשרו. אם אתה רוצה להתעשר, תכבד את אשתך. אז זורקים עליו את הדברים האלה. אבל למה זורקים את זה שהוא עולה לתורה? בואו נזרוק עליו עכשיו. מי חתן פה? למה שזה עולה לתורה? אלא רוצים ללמד אותו, כי גם עושים את זה חתן בר מצווה, אני יודע. גם החתן בר מצווה, גם עושים לו את זה. אז הוא לא קטע של אישה, לא עד בבלות הוא כבר עכשיו, אבל כן רוצים ללמד אותו שתדע לך, התורה תעזור לך להסתכל נכון על הדברים. עכשיו, אני אגע בזה בכוונה, לא משנה באיזה רמה רוחנית אנחנו נמצאים, אבל אני הולך להגיד לכם משהו שמישהו יבין אותו, הוא משהו מאוד קריטי. אני מבחינת תורה מכיוון שהתורה מוסיפה לאדם עוד דברים שהוא אמור לעשות. בסדר? כולנו אנשים מוסריים, כולנו בלי שקשר לתורה, לא רוצים לגנוב, או אולי רוצים, אבל לא עושים את זה, לא רוצחים, אולי, כן. לא בגלל התורה, יש לנו מצפון, יש משטרה, לא באנו להסתבר, בוא נהיה אמיתיים, אוקיי? אז גם בלי התורה, לכולנו יש מערכת ערכים שאומרת לי מה כן, מה לא. אז מצוי שלפעמים אני מועד במערכת הערכים שלי. התורה מוסיפה לבן אדם עוד מערכת ערכים שאין לכל אחד. זאת אומרת, הסיכוי שאדם דתי ירגיש טוב או לא טוב, היא גדולה יותר מאשר אדם שהוא איננו דתי. לא משנה באיזה דת. למה? כי אם אני אעשה מה שהתורה אומרת, אני ארגיש טוב יותר מהאדם הלא דתי, כי יש לי יותר הזדמנויות לעשות דברים טובים כביכול, כי על כל דקה אני יודע מה אני אמור לעשות, אז אם אני עושה את זה, אני ארגיש טוב, על מה קורה אם אני עושה דברים לא טובים? אז אני יכול להרגיש פחות טוב. למה? כי כל מה שיסורי מצפון, למה עשיתי, מה עשיתי? הבנת? שלצורך העניין, נגיד, אם אני לא אניח תפילין, יהיה לי הרגשה, אוף, לא הניחתי תפילין להם, חס ושלום. אדם לא דתי, מה תפילין, אחי? החיים יפים, איזה תפילין? זאת אומרת, אין לו את הבעיה הזאת שהוא לא אניח תפילין. זאת אומרת, לי יש הזדמנות, אם אני אניח תפילין, אז אני ארגיש טוב יותר. וואי, אני אניח תפילין, אני אגיד, וואו, וואו, יא, יא. ואם אני לא הנחתי, אז יהיה לי הרגשה פחות טובה. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי פה יש נקודה מאוד מאוד חשובה, מה קורה שאני עובר על מערכת הערכים שלי. עכשיו, כל אחד ייקח את זה למערכת הערכים שלו. זה אותו דבר, אבל תבינו את הסכנה האדירה של זה. כשאדם עובר על מערכת הערכים שלו, היהדות נתנה אופציה שנקראת תשובה. תשובה, כמובן, חזרה למקום לפני שמעדתי. בסדר? ויש שני סוגי תשובות. יש תשובה אחת, לא כמובן יראה ואהבה, אני לא מדבר על דברים כאלה, יש תשובה אחת שהיא אמיתית. אני מבין את הטעות שעשיתי, אני מבין שהמעשה הזה הוא לא טוב. עכשיו, שוב פעם, תיקחו את זה לכל דבר. אחד מעל באמון באשתו, בעבודה, משהו. זה לא משנה, זה אותו רעיון תמיד יהיה. אני מבין את חומרת המעשה, ואני מצטער שעשית את המעשה הזה. על פי תורה, אני מצטער גם ש...
כביכול מרדתי באלוקים, עשיתי נגד רצונו. זאת אומרת, אני מבין שיש פה איזושהי מטרה שאני אמור להתקרב אליה, זה נקרא אלוקים, העבירה העבירה אותי, בסדר? זו תשובה טובה. אני מבין את הפגם שעשיתי, את המעשה הלא טוב, ואני מבין שהתרחקתי מאלוקים. אוקיי, נהדר. יש תשובה לא טובה, ופה תראו איך זה הורס לנו את הערך העצמי עד שהוא רומס אותנו. על פי היהדות, מישהו פיתה אותנו לעשות משהו לא טוב. בסדר? מישהו פיתה אותנו, כל זה יצר הרע. אבל אחרי שהוא פיתה אותנו, הוא גם הרבה פעמים ידאג לדרוך עליך, עד שהוא לא ישאיר ממך כלום. אתה תרגיש שעשית הדבר הכי נורא בעולם, אתה החרבת את כל העולמות, אין לך תקנה, אתה אפס אפסים. ואז הוא ירוויח עוד יותר. לא רק שהוא יפיל אותך, גם יחוס אותך לעצבות נוראית. עכשיו, תשימו לב טוב, כי הרבה פעמים אנשים שנכנסים לדיכאון, נכנסים גם נקודה כזאת, הוא עשה משהו לא טוב על פי מערכת הערכים שלו, בכלל משנה מה אכפת לי, מה הערכים שלו. הוא חושב שאסור לאכול בעלי חיים, בסדר? והוא נפל, ואכל איזה פרגית. פרגית! מת, הנגולת בוגרת, אחי, פרגית, פרגית! ואת הכנפיים, לא יודע, את הפול, את הרגל הוא אכלה, את הרגל... אז הוא... והפרגית בא לו בחלום, מה עשית לי? וכן הלאה, יכול להיות, בסדר? כל אחד. יש לו איסורי מצפון, זה הרגשה לא טובה. אני אומר, כל אחד מתאמן, אחד מתאמן בספורט, מתאמן בספורט, כל היום הוא רץ וזה. ויום אחד נפל על איזה עוגה, שמנמנה עם פיצות, עם זה. נו, אז הוא מתחיל, תראה מה עשיתי, תראה. עכשיו הוא חולם בלילה, כל נוגעות גבינה, מחבקות אותו. למה עזבת אותנו? אהבנו אותך, בואו נתפלש ביחד בגבינה. עכשיו הוא אוכל את עצמו, מה עשיתי? ואתם תראו, זו נקודה מאוד חשובה, כי יכולה לרסק בן אדם, אני אומר לכם. בואו אני אקרא לכם את הרעיון. הרעיון נמצא בספר שנקרא אור הנפש. אחד מהרבנים הקדמונים, לא קדמונים, בדור הקודם, כולו הרב חיים זייצ'יק, ואומר ככה. אבל ישנה מין של תשובה שכולה אינה אלא המשך של החטא. כביכול הוא עושה דבר טוב, אבל זה המשך של הטעות שהוא עשה מקודם. שהיא מיוצרת ונערגת, משום הריגה, מעצת היצר הכובש את האיש הזה, הוא מפתה אותו מקודם לחטא. בהתחלה הוא מפתה אותך, הנה הוגה, בוא! או הנה פרגית, חבק אותה! או כל אחד מה שהוא רוצה, בסדר? הוא מפתה אותו, יופי, ואחרי שנלכד החוטא במלכודת היצר, הוא נפל. הרי הוא אותו יצר, אותו אחד! מה שקרה, אני קרא לך את זה פעם, אני קרא לזה עד מדינה. לא יפה להגיד את זה, אבל כאילו, הוא היה איתך באותו סיפור! ואחרי זה הוא משתנקר עליך. אותו היצר שוב מתחיל להתקלס ולהתנקש בו. הוא מפתה הוא לעשות תשובה, הוא חושב שהוא יהיה בן אדם טוב, תראה. הוא יצטער על מה שהוא עשה והוא ירביץ לעצמו. אבל זה הלקאה עצמית. זה לא באמת תשובה, תכף נראה. וזוהי תשובה מצד דרישת היצר הרע. שמקודם מנעים לו ומקסים לו בחבלי התענוגות את החטא, ואחרי שחטא, שוב זורק בלב הנטעה טיפות מרות של רעל ולענה. ובמסווה של רגשי תשובה, במסווה של משהו, לא, אתה צדיק, לא, תראה מה עשית. ומפילו את היצר הרע בעטיפה של אבלות ועצבות נוראה, ומגזים, ומפריז את גודל החטא, עד כדי רפיון ידיים, עד שהוא מייאש את הבן אדם. ואפס תקווה נותן לו. הוא ממאיס את האדם בעיני עצמו. אתה מבין, אמרת לך, ערך עצמי זה הדבר הכי חשוב בעולם מבחינתי להתקדמות. וברגע שאתה מגעיל את עצמך, נגמר הסיפור. הוא מקטינו ועושה אותו כאסקופה נדרסת. מטעם איזשהו כוח פנימי טבעי. הוא אומר, לכל אחד מטעם יש מצפון. זה לא קשור לאלוקים פה, הוא אומר. זה לא תשובה בעת שהבנתי את המעשה הלא טוב שלי. יש לי איזה מצפון, המצפון הזה מייסר אותי. לא שאכפת לי באמת מהמעשה עצמו, אלא המצפון הורג אותי, תכף תראו את זה. מה כבר? אני אשתדל. אני שמתי את הרסר, אתם מכירים את הרסר? קדימה, צד, איזה חמוד. אחורה, איימן, כן, פרסס. טוב, לא בסדר, מי שלא יודע חבל, אתם מפסידים. שימו את הרסר, אין דברים כאלה. איזה חמוד. טוב, לא בסדר. טוב, לא אחרי זה, לא עכשיו, כן, לא תסור, שנייה, מה זה, מה זה, מה זה רסר? אני פה, חבר, אני פה. בקיצור, אומר, אלא המשך התעללותו של היצר, של הקט אדם בציפורניים שלו, ואיש כזה מתחיל להתייסר ביסורים קשים, שהם למעלה מדרישותיה וגדרותיה של התורה. מי ביקש זה ממך, חמוד שלי? ופה אני רוצה שנלמד הבחנה דקה, שמי שיבין אותה זה יכול לשנות הרבה מאוד מהדברים שלו. אתן לכם דוגמה, מורה בכיתה. מורה בכיתה,
התפרץ על איזה ילד. בסדר, הילד הזה עצבן אותו, לא אכפת לי מה הסיבה, או שהמורה היה עייף, לא משנה, והמורה צעק עליו, ירד עליו, ביזה אותו לפני כולם. אוקיי? המורה בשלב מסוים נרגע הרי. הוא לא היה עצבני כל הזה, הוא נרגע. פתאום הוא חושב לעצמו, יו, מה עשיתי? בואנה, מה עשיתי? בואנה, גמרתי את הילד, גמרתי את הילד. ואז הוא מגיע לילד וכן, סליחה, תשמע, אני מצטער, אני גם בן אדם, סלח לי. מה הוביל אותו לעשות תשובה, מה שנקרא? מה הוביל אותו לבקש סליחה מהילד? האם, שימו לב טוב, שאכפת לו מהילד? שהוא מבין מה שהוא עשה? או שמה שמוביל אותו זה יו, מה יגידו עליי עכשיו? הלך השם שלי. עכשיו הילד הזה ילך הביתה, ההורים שלו ישמעו, יתקשרו למנהל, המנהל יחקור אותי, עוד רגע זה יהיה פרסום בעיתונות, יצא אל השם, יעשו אליי שיימינג מגעיל כזה, יו, מה עשיתי? אני חייב לפייס אותו, בוא תקשיב ילד, אני מצטער, אני ממש לא התכוונתי וכן הלאה. שימו לב טוב להבדל הקטן, לכאורה זו אותו תוצאה, הוא בא מפייס את הילד, כל הכבוד, אני עומד מהצד, נראה לי בסדר גמור. מה המניע? אם המניע היה מניע אגואיסטי, הוא לא עשה פה שום מעשה טוב. ברור שעדיף שיבקש סליחה משהו שלא יבקש, בסדר? אבל זו דרגה מאוד נמוכה, כי מה שהוא עושה, המצפון פשוט מייסר אותו, זה הכל. לא קשור למעשה, לא קשור לאלוקים, לא קשור לכלום. הוא מרגיש לא טוב עם עצמו, זה מייסר אותו, לוחץ לו, אני רוצה להפסיק את הלחץ הזה, אני מבקש סליחה מהילד. אבל מאוד יכול להיות שאני אעשה את זה עוד פעם. ברגע שהמצפון יפסיק לייסר אותי, אני אחזור חזרה לנורמליזציה. מאוד יכול להיות שזה יקרה לי עוד פעם, כי לא הבנתי את הבעיה במעשה, לא הבנתי את הפגיעה בילד. אכפת לי מעצמי! אותו דבר סתם, אדם שהוא עמית כלכלית. אדם עמית כלכלית, ומישהו מגיע אליו, ואתה אומר, חבר שלו בצרה. חבר שלו בצרה, אומר, תקשיב, אני חייב איזה הלוואה, משהו אתה חייב לעזור לי. אומר, תקשיב, בלי נדר, בעזרת השם, לאט לאט, אני חושב קצת בעזיינים, אני צריך לסגור איזה עסקה, דוחה אותו קצת, בסדר? ועובר שבוע, עובר שבועיים, ואחרי איזה שלושה שבועות הוא מתחיל להרגיש מצפון, אוף, מסכן, תאמין, הוא גם שומע אנשים, הוא יואו, איזה מסכן, הוא נפל, וזה העסק שלו לא ייסגר. מרגיש מצפון, הוא בא לחבר שלו, אחי, תקשיב, חשבתי עליך, אחי, קבל, קח, קח. למה הוא בא לתת לו את הכסף? כי אכפת לו מהחבר שלו? אם היה אכפת לו מהחבר שלו, למה אתה בא עכשיו? שלושה שבועות הוא מתייסר הרי. שלושה שבועות הוא מתייסר. בוא, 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 בוא. למה אתה מגיע עכשיו? אלא מה? לא אכפת לך בגדול מהחבר שלך. המצפון שלך מייסר אותך. לא נעים לך שיגידו עליך שאתה קמצן, לא נעים לך שאחרי זה אתה לא יכול להסתכל לו בעיניים, כי מה, למה לא עזרת לי, חברים, מה שקרה, ראינו ביחד בצבא, אוקיי? זאת אומרת, האם אתה אחוז בעצמך, אתה כל הזמן עם עצמך, אני, או שאתה טיפה יוצא מעצמך? כי אם אנחנו רוצים להשתנות, אם נהיה כל הזמן סביב עצמנו, לא נשתנה בחיים, בחיים. זה יהיה פשוט עליות וירידות. תבדקו את זה על כל תחום שאתם רוצים, בריאה, לא משנה, כל עבירה נקרא לזה שאדם עובר, לא משנה אם זה בדת או לא בדת, זה אותו רעיון יהיה, במידה והוא רק המצפון מייסר אותו, יו, מה עשיתי, והוא מתחרט, יו, סליחה, אלוקים, סליחה, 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 כי הוא לא אכפת לו באמת מאלוקים, הוא לא צריך שמישהו, לא יודע, יסתבך, לא יודע מה, יעניש לו אלוקים, יתפוס אותו, חכה לו בפינה, ילך לפרנסה, חבל. הוא לא באמת הבעיה של המעשה. אם אני לא אבין מה המעשה הבעייתי, ואני לא אבקש סליחה, כי הבנתי שפגעתי בשני, אני לא אשתנה. עכשיו אם אמרו את זה על רזולוציה אפילו של זוגיות, כל אחד מאיתנו פוגע בשני לצערנו הרב. כל אחד מאיתנו. אם אני מבקש סליחה רק אחרי שאשתי עושה לי פוזות, היא לא מדברת איתי, ואני מתחיל להגיד, נו, מה, עכשיו פאנגר, אתה כאילו מדבר זוגיות, זוגיות, תראה מה, עוד אשתך לפתח את הפה, כאילו, אני רוצה להגיד לכם מי זה בעלי, אוקיי, פעם אחת שישמעו! אני כאילו, יו, יו, רק שנייה, אני מבקש סליחה, אני בן אדם, קורא. האם אני עושה את זה בגלל שאני אוהב את עצמי? אני מפחד לאבד את הקריירה, או לא משנה מה. או שבאמת אכפת לי מאשתי, מה היא עברה, מה היא חוותה. ולכן אני אומר את זה, כל אחד מאיתנו, תפסיקו להיות אחוזים בעצמכם. ערך עצמי הוא חשוב, אבל אני אומר לכם, אם אתם תשקיטו רק את המצפון שלכם, הערך העצמי שלכם לא ישתפר. אתם רק מנחמים את עצמכם, ובתוך תוכה אולי אתה מרגיש טוב, אבל אתה יודע שזה לא אמיתי. אתה יודע שאתה רק משקיט, מחבא שריפות. אנחנו חייבים טיפה לצאת מעצמנו, ולחשוב איך השני מרגיש, ואם עשיתי לו משהו לא טוב, מה, אני גרמתי לו צער. ורק אם אני אבין את זה, אני אוכל להתחיל להשתפר. אז איך עושים את זה? איך משתפרים? בעזרת השם. לא, כי אנחנו לא מבינים שאנחנו פוגעים אחד בשני, סליחה שאני אומר את זה, היה איזה גבר אחד, אשתו לקחה אותו לקניות. הוא לא הלך לבד, הוא רוצה לשמור עליה. אז הם יצאו לקניות, והוא אומר לה, יאללה, מאמי, הקניון נסגר, יאללה, בוא נלך. אני אומר, שנייה, אני מתלבטתי על הסמלה, אני לא סגורה אם זה מתאים, לא מתאים. מהסמלה שעלייך פיקס, אחותי, יושבת עליך בול. לא, טמבל, עם זאתי באתי. אתם מבינים? הוא לא ער אפילו מה קורה סביבו, מה היא לבשה, מה היא לא לבשה. שאלו אותי אשתי, אני בקטע הזה, אני קצת סנילי. כל הדבר שהיא לבשת, וואי, חדש? חדש? יפה? יפה? מה אכפת לי? א', אני מראה שאני מתעניין. ב', כאילו כל דבר נראה לי חדש, זה נראה יפה.
אבל הנקודה העיקרית, איך בית מעלים את הביטחון העצמי שלנו, את הערך העצמי שלנו? כי אני אומר פעם, יצרה מתוכנת כולנו, סליחה שאני אומר את זה, כל אחד חווה את החוויות שלו, ובואו נתחיל בכמה דברים מאוד בסיסיים. נקודה ראשונה. בואו נתחיל לראות את התמונה השלמה. זאת אומרת, גם אם נפלתי ועשיתי טעות, זה משל העברים עם הפיל, כולם מכירים את זה. מה זה משל העברים עם הפיל? הגיעו שישה עברים, לקחו אותם לספארי או לגן החיות, בואו תראו פיל. אז העבר הראשון מגיע לפיל, תופס אותו בחדק. וואו, מה, פיל זה צינור, אה? פיל זה צינור. אוקיי, מגיע העבר השני, בא לפיל, תופס אותו בבטן שלו. וואו, פיל זה קיר, מה זה קיר מאור כזה? פי, יופי. מגיע העבר השלישי, תופס אותו הרגל. וואו, פיל זה גזע, מה זה, זה גזע, גזע. מגיע העבר הרביעי, תופס אותו בזנב. מה זה, פיל זה חבל, פיל זה חבל. אחד תופס אותו באוזן, וואי, פיל זה מניפה, חכה שנייה, רגע, תעשה לי ככה. אחד תופס אותו בניב, בשן, כאילו, וואו, פיל זה כזה, לא יודע מה, כמו חרב כזאת. זאת אומרת, כל אחד תפס משהו מהפיל, וחושב שזה הפיל, אוקיי? עכשיו, גם אנחנו בחיים ככה עושים הרבה פעמים. אנחנו תופסים אירוע מסוים, ומשליחים את האירוע הזה על כל החיים שלנו. גם אם עשינו טעות, אוקיי, עשינו טעות, נכשלנו, קרה, אני מודה, עשיתי טעות. זה לא צריך להכתים את כל האישיות שלי. לפחות לא כלפי עצמי. החברה עושה את זה, לצערנו הרב. או לא לצערנו, אני כבר לא יודע מה להגיד לכם. אבל החברה עושה את זה ממש. אם יתפסו מישהו שעושה משהו, לא משנה בכלל מה, לא משנה, אפילו לא יודע מה, אפילו משהו שלא נחשב, כאילו רצה חצי עולם. תפסו את משהו, כל מה שהוא עשה עד היום נמחק. נמחק, בגדול. קחו את כל התקשורת, כל פעם שתופסים איזה שר בממשלה, או כל מיני כאלה, לא משנה, לא מצדיק את המעשים שלהם. אני רק אומר, בסדר, המעשה הוא לא טוב, נכון. אבל א', יזכרו לו את זה לדורי דורות, דורי דורות. גם שיבוא בגלגול אחרי זה, של כלבלב נגיד, חס ולא אומר, יבוא איזה בגלגול, אהה! זה היה חלק מה... זה... אני יצא לי פרסומות כאילו, מה? סתם ככה, לי חם חבל הזמן, נראה לי בגלל זה. הלך השידור, כן? טוב, בוא נסיים פה, מה? סתם. לך הביתה, חבר'ה. חם אבל חבל הזמן, אני ממש חם. לא? תהנה את המה. אין בטח, מה, יש לי כוחות, חבל הזמן. תגיד לי מתי אני יכול להתחיל. איך, מה? היה לוקח זמן? לחכות אותך משהו, נכון? לחכות אותך שכאילו אתה... לחכות? אתה רוצה לת... נגמר? בסדר, אני יכול להשאיר משהו אם אתה רוצה. אני אמשיך, בסדר? כן, אין לי מה... טוב. ככה זה חוויות, קורה משהו פתאום. כמו אלה שה... אוי, איזה קול נהיה לי פתאום, רגע. איזה... שלום ישראל מירושלים, כל הרי החדשות. אולי מה תתחיל מהתחלה עם כזה קול חביב? אשתית, מי זה אני? טוב, בקיצור, הנקודה העיקרית היא כזאת. יש כאלה אמהות, אני אחרי... אמהות הגן, כאילו... איך הוא היה? ילד בן שנה. מה איך הוא היה? הוא שדד בנק, קפץ, ישן סיגר, ונרגיל עם החבר'ה, והוא חזר פה. איך הוא היה? מה איך הוא יכול להיות? הוא התהפך פעמיים! טוב, אז חזרנו, וברוך השם, איך היינו? הכל בסדר? אפשר להתחיל? טוב, ואני ממשיך. לכן אנחנו רוצים להעלות את הערך העצמי שלנו בקצרה. כמה דברים שכדאי לזכור. א', תחיו חיים עם מודעות. מה אומר לכם המספר 32,850? 32,850. לא יודע, ברור שאף אחד לא ידע, נראה לי, גם אני לא ידעתי. 32,850 זה מספר הימים שיהיה לנו מגיל 0 עד גיל 90. זה הכל. 32,850. תחשבו, אתם מקבלים דולר על כל יום. סוף החיים בגיל 90, לא חייב, נעד 20 בעזרת השם. אבל בגיל 90 יש לך 32,000 דולר. 850, אחי, שיחקת אותה, הבאת אותה. מה גדול. תבינו איך החיים קצרים. חיים קצרים. אם אנחנו רוצים שיהיה לנו ערך עצמי גבוה, תחיו חיים עם משמעות. אל תירדמו.
אתה מורח, אתה שואל את אחד התלמידים, יוסי, אתה נרדם לי פה בשיעור? למורה לא, אבל נדבר קצת יותר בשקט, אני אצליח בעזרת השם. פירוש הדבר, שמבחינתנו, אנחנו רוצים לנצל את החיים ולעשות דברים משמעותיים. אדם שעושה דברים משמעותיים, הוא ירגיש שיש ערך לחיים שלו. אדם שחי על טייס אוטומטי, מנסה רק להעביר את הזמן, בוא נבלה, בילוי זה גם שון בלי, שרפנו את הזמן, בוא נשרוף את הלילה. זמן זה הדבר הכי יקר בעולם, חמוד שלי. מה אתה שורף אותו? אתה רוצה, תמצא אותו, תהנה, אין לי בעיה. אבל ליהנות צריך להיות פה ועכשיו, תדעו לכם. מה הכוונה? אם אדם יש לו עכשיו פגישת עסקים, והוא אמור לסגור עסקה על מיליון דולר, או שהוא בא עכשיו להציע עצמו לעבודה מאוד מאוד יוקרתית, אז לצורך העניין, אם הוא יבוא עכשיו והראש שלו יהיה במקום אחר, במקום אחר לגמרי, אז הוא לא יוכל להתרכז, הוא גם לא יוכל ליהנות מהאוכל שהוא אוכל. הוא אוכל בארוחה עסקית, אבל הראש שלו בכלל מקום, הוא לא נהנה בכלל. זאת אומרת, מבחינתנו, אם אני רוצה שהערך העצמי שיהיה גבוה, אני צריך לתת ערך לחיים שלי. שהחיים שלנו יהיו שווים את זה, מה שנקרא. לא זה מסיפר לך, היה פעם איזה סיפור שמישהו טבע, והמציל הציל אותו. הוא אמר לו, תודה רבה שהצלת אותי. אז הוא אמר, אני רק מאחל לך שהחיים שלך יהיו שווים הצלה. זאת אומרת, שאתה תעשה משהו בחיים שלך. ובעיקר משהו בחיים שלך זה משהו עם הזולת הרבה פעמים. אנשים שמתנדבים אחרים, מרגישים הרבה יותר ערכיים, מרגישים שצריכים אותם, מודים להם, זו הרגשה מאוד טובה. חיים של מודעות זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, קבלה עצמית. קבלה עצמית. ללמוד לקבל את עצמי. אמרת מה, I'm enough. אני מספיק. אני לא מושלם, אני צריך להשתפר. אני לא משלים עם החסרונות שלי, לא. אני מכיר בהם. זה שני דברים שונים. אני לא מקבע את המציאות שלי וככה אני הולך להישאר עד 220. לא. אבל אני מכיר, נכון, יש לי חסרונות, נכון. אני מודה, אני לא מתכחש לזה. אני לא מתעלם מהם. אני יודע שאני כזה ואני רוצה להשתפר ותן לי את הזמן, לאט לאט אני אעשה את זה. אני מכיר את החסרונות שלי, אבל לא מתעלם בהם. דבר שלישי זה אחריות אישית. אחריות אישית. אני רוצה לקחת אחריות על החיים שלי, להפסיק להיות הקורבן, לא להאשים את כולם, ואימא שלי ואבא שלי וכן הלאה. ואמרתי לכם, היה פעם אחד החוקרים שמרטין סליגמן, דן חי, כן, מרטין סליגמן עשה פעם ניסוי עם שני כלבים, פעם סיפרתי לכם, שני סוגי כלבים כביכול. כלב אחד שוכב על הרצפה ונותנים לו שוק חשמלי, והוא יכול לברוח מהשוק, הוא מקבל שוק והוא קופץ. כלב אחר הוא קשור והוא חוטף את השוק והוא לא יכול לזוז, כאילו, אך, אך, אך. זה התעללות, היום כבר לא יעשו את הניסויים האלה, אוקיי? זה ניסויים של פעם, שאני פעם. אחרי זה לקחו את שני הכלבים האלה, שאחד היה יכל לברוח מהשוק החשמלי, והשני לא יכל לברוח מהשוק החשמלי, והביאו אותם לחדר אחר. אז א' ראו שהכלב שיכל לברוח מהשוק החשמלי, היה הרבה יותר פעיל ורץ וקפץ וכן הלאה, והכלב שלא יכל לזוז מהשוק החשמלי, אז הוא נשאר לרבוץ כאילו. ושנתנו להם שוק חשמלים קטנים, שעכשיו שניהם יכולים לברוח, ההוא שקיבל שוק חשמלי ולא יכול לברוח, אז כאילו, המשיך לשכב, כאילו, המשיך לקבל, אך, אך, נו, בוא נעשה את זה, נו, בוא נגמור עם זה. זה, הם קראו לזה חוסר אונים נרכש. וזו נקודה מאוד חשובה, כי לפעמים אנחנו עוברים דברים שגדולים עלינו. אני לא מצליח לשנות את זה. יש דברים יותר חזקים ממני כביכול בעולם, יש אנשים יותר חזקים ממני בעולם לפעמים כביכול. זה יכול להיות התעללות בעבודה, יכול להיות התעללות, לא משנה, במשפחה. כביכול אני הקטן, אני לא מצליח להתגבר. אני מבטיח תמיד שאני אספר מי שאיתנו בקהל בשם כנרת רובינזון. וולך, מה לי קורא? וולך. שאני תמיד מחליט שאני השבוע מספר את הסיפור שלה. בכל שבוע, כל שבועיים כאילו. או שאני שוכח, או שבא שוכר, או שהיא לא נמצאת אותם טוב. אם לא פה, אני לא מספר, כי היא הכוכבת שלי, מה שנקרא. ו... אני, מה שאני זוכר, אבל אישה אותי אישה באמת מדהימה, שעד גיל 16 עברה תקופה מאוד מאוד קשה, עם סבל מאוד גדול, ואני אומר את זה בעדינות, כי יש לנו כל מיני צופים, סבל מאוד גדול ממישהו מהמשפחה. מאוד גדול. 16 שנה, עד תאונה שהיא עוברת. נוסעים לרוסין, באזור צומת צמח, בכנרת, שמו שם מלח, היה שם שמן, והאוטו של האבא מחליק. האוטו שלו מחליק, ונכנס בעמוד, וחלק נפגעים יותר, חלק נפגעים פחות, הכי קשה היא נפגעה. ובתאונה הזאת היא מאבדת את היכולת ללכת, נמצאת בבית החולים
פוריה או רמב״ם? פוריה, אוקיי. אז בהתחלה פוריה, אחרי זה רמב״ם, ואחרי זה שיקום בתל השומר. ותבין, תאונה שעושה חישוב מסלול חדש לחיים. מה שהתפעלתי מאוד, היא מספרת שהיא שכבה בטיפול נמרץ. ובכל זאת, המצב שלך לא פשוט. אבל היא אומרת, זה ששכב מצד ימין שלי, נפטר בשלב מסוים. זה ששכב מצד שמאל, גם הוא נפטר. אז... העיקר שאנחנו בחיים, מה שנקרא. אתה מבין? מה שחיזק אותה היה שיר של יגאל בשן. מה שהיה, נשכח מזה, מה שיהיה לא משנה, מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום. כולו, וואו! סתם. מה שאבקש, תן לי את היום הזה. תן לי את היום הזה. התאונה שיבשה את החיים מצד אחד, אבל הצילה אותה מצד שני. כל הסבל שהיא עברה עד אז נפסק ברגע התאונה. התאונה כביכול הצילה, נקרא לזה ככה. אבל אם זה היה נגמר פה, נו, אתה יודע, יופי, סיפור טוב, נחמד. אבל זה מסכת חיים שלמה שהיא צריכה לספר את זה, לא אני, אבל התחתנה. עכשיו, לצערנו אנחנו סוחבים דברים מהעבר שלנו. לא פשוט. זה לא כאילו, טוב, שטויות, הכל לטובה, ברוך השם. זה להתחתן ולהתגרש מסיבות כאלה ואחרות, להתחתן סוף לסוף עם מישהו שאתה באמת, שמבין אותך ורגיש אליך, והוא נהרג בתאונת מטוס. מתחתן עוד פעם, ושוב פעם מתגרש. אתה יודע מה זה טלטלות לבן אדם? אתה יודע, זה קושי. בשלב מסוים היא מחליטה לפנות לספורט עוד בצעירותה. ספורט הופכת להיות אחת הטניסאיות הטובות בעולם, אחת מהחמישים הטובות בעולם. לראות שלפעמים אנחנו חוטפים סתירה בחיים, וזו סתירה כואבת, ובפרט שאתה מרגיש חסר אונים, כי יש אנשים יותר גדולים וחזקים ממך כביכול, אבל אלוקים יותר חזק מהכל. ובשלב מסוים, אלוקים עוזר. מה אתה עושה? נתחיל מהתחלה? אני אומר ש... כששמעתי את הסיפור של כנרת, אני מאוד התפעלתי, א', מהעוצמה, ב', מזה שהיום היא עצמה גם כן, מהזוג שלה עוזרים ועוסקים בכל מיני דברים כאלה, גם איך ללמד אנשים שהם נכים, שהם לא נכים לגמרי. מה זאת אומרת? אתה יכול לתפקד כמעט רגיל. כאימא לשלושה ילדים, הכל היא צריכה לעשות בבית. היא עושה הכל בבית. ללמוד, לדעת, לתפקד, גם עם כביכול המוגבלות שלי. נכון, אלוקים נתן לי מוגבלות, נכון? כל אחד מתאמש את המוגבלות שלו, כל אחד. אבל אני לא רוצה לרחם על עצמי. אני רוצה להפוך את החיים שלי לחיים ערכיים. אני רוצה, עד רבה, לקחת אחריות על החיים שלי, כי אני יכול כל ימי חיי להרגיש שאני הייתי קורבן, ותראה, והחיים יתחזרו אליי. אבל במקום קורבן, בשלב מסוים אני מחליט, אני נהיה אקטיבי. אני לוקח את החיים שלי בידיים, ואני אותם משפר. ולכן הדבר הרביעי זה להאמין בעצמך. להאמין בעצמך.